מרים ברז, זה נכניס את האור. פה. מה? לא נכניס. אני מרים פה, בשלדה. בוחר את האוטו? מה זה? בוחר את האוטו? אבל לקלוט את האוטו של צח, אני צריך לשלוח את הסוכן שלי, את פישר. מהמתלה, נכון? לא, מהשאסי. בוא, איך תקפיץ, אה? לא. פתחת את הגוז'ונים? שנייה, פתחתי לא את הכל. שלא שיהיה לך, אתה יודע, קונטרה. לא צריך, זה אקדח, יש לי אקדח אוויר. איפה השתוללת? אתה הבנת זה? הם מקצוענים אלה, כבר? חביבי. זה לא פה, זה לא קקה מייקה. לא, לא, זה לא. שאלות. איזה מכה, יש פה איזה משהו? אלימות, קצת אלימות, הכל הולך. הפוך, הפוך, הפוך. צח, מה עכשיו? אתה עושה אוברול? יאללה! גריס בברגים לא שמת 20 שנה? אה? מה אתה רוצה? גריס, על המאומים! רגע, קח את הפקק. קח את הפקק, תשים בבית. ניב, תוזיז את האבנים קצת. תיכנס, לא נראה לי שנצליח, אולי. כנס, ייכנס. כנס, תן לו למטה ואחרי זה למעלה. מה זה, לא גלגל מתאים. ייכנס, אם זה נכנס לפה, ייכנס. לא, יש את האבן הזאת, ניב צודק. אולי נוריד את האוויר. אני אמרתי לא להזיז את האוטו, נכון? הוא ייפול. ושמים אבן מאחורי הגלגלים, מאחורה. למה אתה לא שם פה גריז? יש לך? לא פה. תביא, יש מגעה, באוטו שאין גריז. הדבר הזה עובד בכלל. יימח שמו, צח. עוד? רגע. איפה אחורים? הוא יפול כל רגע. הקירי תרנגולת עומד שם. אין לי רגע להרים אותו קצת. לא, הוא לא ירד. ויורמי בכלל שר העבודה. חשבתי רק בענף הוא ככה. היית מצפה שהוא פה? איזה מצפה? האבן אחת צריך איזה צינור להביא. רק חכה לי לחכה. אתה כבר שם, אתה כבר נכנס, נו? מה רוצה עוד? בסדר? עוד טיפה? זה ארוך. זהו, זהו, זהו. לא ייכנס. כנס, זה ארוך. עוד טיפה, עוד טיפה. זה ארוך. זהו, זהו, נכנס. שים ברגים לפני שזה נופל. מה שלך? לא יכולת לחכות קצת עד שתגיע למעלה? אפ! נפל. שים עוד אחד, שים עוד אחד. רגע. בסדר, צח, זה יפה. צח, זהו, זהו, צח. הוא בפנים, הוא בפנים. לא צריך לריב. שלום. זהו זה? כן. תראו איזה בורג פתוח שלו, שאפשר להיפול.